כך זה נראה הבוקר, 200 קילומטרים בלבד מאיראן. קציני צה"ל על מדים יחד עם שר הביטחון הישראלי יואב גלנט מקבלים במשרד ההגנה של אזרבייג'אן, ומה שפעם היה מוסתר הופך לגלוי לעיני כל. נשיא ושר ההגנה האזרים העידו על פגישות מצוינות עם גלנט, ולפי גורמים ישראלים, בשלוש השנים האחרונות, מאז נלחמה אזרבייג'אן עם ארמניה, היחסים עם ישראל התהדקו עד מאוד. שיתופי פעולה ביטחוניים משמעותיים עליהם לא ניתן לפרט לצד שיתופי פעולה אזרחיים וכלכליים. תקופה מיוחדת ומתוחה בכל רחבי האזור. איראן מודאגת מאוד מהקשר ההולך ומתגבר בין ישראל לאזרבייג'אן, חשה בכישלון בכך שמדינה גובלת עמה, מוסלמית, שיעית, בוחרת להתחבר לאויבת הגדולה ביותר שלה. לאחרונה פורסם שסוכל פיגוע שהאיראנים תכננו בשגרירות ישראל באזרבייג'אן, אחר ביקורו של שר החוץ אלי כהן בחודש אפריל האחרון, ברקע המתיחות ההולכת והגוברת בצפון ארצנו והאיומים הגוברים מכיוונה של איראן נגד יעדים ישראלים, ביקורו של שר הביטחון יש חשיבות גדולה. ישראל רואים את נקודת הזמן הנוכחית, קריטית, לחיזוק שיתופי פעולה ביטחוניים. אנחנו מנענו כמערכת ביטחון בשנה האחרונה כ-50 ניסיונות פיגוע ברחבי המזרח התיכון, אירופה ובמקומות נוספים. למרות היותה של אזרבייג'אן מדינה שיעית מוסלמית, בעולם לא היו בה גילויי אנטישמיות. גבולות עם רוסיה ואיראן אומרים הכל על חשיבות האינטרס הישראלי, הנאמר בפגישות הסגורות, משאיר הרבה מקום לדמיון.